הטרקויאנים והגיע ללאציו, זה כאן האזור. הגיע, ברח, הגיע ללאציו. האזור נקרא לאציו. זהו, אחר כך, אז התמונה הזה, כאילו, הרומים סיפרו את זה, הרומאים העתיקים, בשביל להסביר מאיפה הם באים. בסופו של דבר, מה שחושבים באמת, שזה, שהמוצא שלהם הוא פרוסקי, מהעמים העתיקים. עכשיו, בכל מקרה, מה שאחד האגדות הנוספות היא, שרום נוסדה על ידי שני אחים, בעצם אח אחד, ששניהם, ההורים זרקו אותם רצו, לא רצו אותם, שלחו אותם, מסרו אותם ליער, אבל זאבה השקטה אותם. זה היה רצח אחים גם כן. בכל מקרה, לכן רום נקראת רומא ולא רמא. זה היה שאח של מוסר, של קהל. הלו? Yeah. In Rom, wo bist du? Lisa. Warte. Uns geht's gut, danke. Ja, wie geht's euch? Wir kommen am Wochenende wieder zurück, am Sonntag. Eine Woche. Ja. Wir sind okay, ja. הנה, פרצ'או, פרצ'או. מה באו, צ'או, כי פרצ'או, צ'או, פרצ'או. מה עושים, אין נויפה לגבי. יד פיירים, יצא. יאללה, בואו נלך. יאללה, דיברת נשכן, כן. נאי. מספיק. מתקים לנזקקים העניים. אני בעצם קוראים לי פאפה. כך. פאפה כה. פאפה סונינו. פאפה סונינו. איך קוראים לו? בואי תהילה. זהו, אין יותר, נגמר. אני באה. תעמי לי עצמאה. פאולה, תורידי קצת את הראש או הצידה? תעלה את זה למעלה. לא, קודם תעברי. מי אמר כן? תגידי לי מה יש לכם בבית, אתם יכולים להקליט מחדש. מי אמר כן ולא קיבל? פרנקסה. אבל את אמרת כן? תגידי כן. אנבל, מה את אוכלת? בעלה. בעלה? מה את אוכלת מפוקה? בעלה. אנבל, מה את אוכלת? זה אני יכולה להקליט. בעלה. צידו. איך הם אומרים? צידו. צדה. בגרמנית. צידו. צדה. בטוח? צדה. תרים אותי. יופי, אז את זה אני אעשה לך לאמילי, אני אעשה לך קלטת. אם אני רוצה לבוא אלייך. אני באה אלייך. אני גם באה אלייך. לא. איפה דריה? דריה, איפה את? דריה. או, הנה את. ואמילי, איפה את? הנה, לא שומעים כלום ממך, אמילי. משהו אפל. רוני? אני כאן. אופ, הנה רואים אותך. תודה. איך זה היה פה? נחמד. את אוהבת פה ברומא? כן. את זוכרת עוד את ישראל? בטח. מה את זוכרת מישראל? שהיה לי שם בית מאוד יפה. ואיך הבית פה ברומא? נחמד. איזה בית יותר יפה? שתיהם. לא, שאלתי... שתיהם זה תשובה נהדרת. זה תשובה טובה. ואת כבר ידעת איטלקית? כן. מה את יודעת להגיד באיטלקית? ידעת לשיר שירים. רוני. את יודעת להגיד קוראים לי רוני? רוני. תגידי באיטלקית קוראים לי רוני ואני באה מישראל. רוני. מיקי אמר רוני, יוויינו דה ישראל. או, יפה מאוד. ועכשיו תגידי לאמילי, קוראים לך אמילי ואת באה מגרמניה. קוראים לך אמילי? לא, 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 באיטלקית. זה אני כבר לא יודעת. טיק ים. זה אני כבר לא יודעת. שמעת, אמילי? אמילי, שמעת? לא. לא. אופ, את זה צריך רגע, צריך טישו. אבא, יש לך טישו? הנה, הנה, מצא. אוקיי. את רוצה עכשיו להגיד בגרמנית? קוראים לי אמילי ואני באה מגרמניה. זה וידאו, אתה יכול להגיד משהו, אלכס. אתה יכול לזוז. כמו הסקנים פעם, שכשהיו מסרטים אותם, הם לא העזו לזוז, כי הם חשבו שזה מצלמה סרט. עד היום יש כאלה. זהו. יש פח? דני, אנחנו יכולים לבקש בקשה?
מה? יש טיסה. תפסיק לצלם וטיסה הביתה. אבל זה נורא נחמד. כל כך נחמד. זה מאוד נחמד. זה מה שנקרא באנגלית, it's very dense. הנה, אתה יכול לצלם את פאולה תוקעת לילדות. זה באמת כאילו... איפה דריה? עוד פעם לא רואים את דריה. איפה דריה? דריה, דריה, איפה את? דריה מסתתרת ואנחנו רוצים לראות אותך. פלא, פלא, אנא באופן, דריה. אנא, תקריא לדריה. הנה. שם הדריה. שלום. הנה. רוצה להגיד שלום למצלמה? עכשיו כל הילדים יעשו שלום למצלמה. שלום. וגם הגדולים, שלום. ועוד פעם הילדים, שלום. ילד. אמילי, תעשי שלום למצלמה. וגם דריה, תעשי שלום. איך זה לך בבושדה? אנא, תעשי שלום. אנא, ואופש, צ'או. אקי. תעשי שלום. צ'או. פרסינדליה, איפה את? זה כיף שאת אצלי, אני יכולה לחמם ככה. ופרולה, תעשי שלום. שלום, שלום. עכשיו הגיבורים עייפים. תחלות זה לא טוב. למה? תחלות זה אחלה. כן, תעשו את זה ככה שזה מאוד יפה. לא, זה שלי! היי, דליה, זה שלה? את צריכה רק להגיד שזה שלך. בוא נעשה אולי על השולחן, זה הכי טוב. לא. את רוצה לשולחן? כן. רק אחד. אני לקחתי רק חתול, ואחר כך אני אעשה עם החתול שלי הצגה. כן. את יודעת, רוני, שאנחנו בנינו תיאטרון בובות מאוד יפה, נכון, אמילי? אולי נבנה גם כאן. ואמילי צבעה את זה לבן קודם, ואחר ככל מיני צבעים אחרים, שזה נראה מאוד מאוד יפה. נכון, אמילי? אני רוצה לתכנן גם תיאטרון בובות. כן, אז יופי, זה תכנני, אנחנו... יכולים להסביר לך איך אנחנו עשינו את התיאטרון שלנו. כן, תודה, תודה. תיאטרון בובות? אף פעם! רק עשיתי תיבת נוח שאתם לא עשיתם. איך את יודעת שאנחנו לא עשינו? תגלו לי, עשיתם או לא? אני לא אגלה לך. טוב, אני אגלה לכם איך אבא שלי עשה ואיך הוא חשב על זה. זה היה ממש כיף שלי. אכלנו במרפסת באותו ערב. כן. וירד גשם. אז זה היה מצוין לתיבול. ירד, אבל גשם זה מהבול. אולי גם ברד. אוי. Allez, vous passez ici. Autre, non. C'est bon. Ouais. La partie est en haut. Et c'est quoi qui est fait? Le corps. Nous faisons ça bien, Honey. Oui. אני יודעת, הנה. לא עושים את זה ככה. אני רוצה לעשות ככה. זה בסדר. אפשר לעשות... אני מכניסה את זה בתוך החורים. כן, כן, בטח. לא, זה גם מאוד יפה איך שאת עושה את זה. ככה צריך לעשות. אני אעשה איך שיוצא לי, כי אף פעם לא היה לי את המשחק הזה. נכון. זאת הפעם הראשונה שאני משחקת בו. הוא משחק יפהפה. משחק יפהפה? מי קנה את זה? אמילי, אני בטוחה. דריה, את אוהבת את המשחק? כן. תראי לי מה שעשית כבר. אני יכול לראות? דריה, תראי לי בבקשה. אני יכול לראות. אוי, איזה יופי. הנה אנחנו רואים את שולי, עושה את מה שהיא הכי אוהבת לעשות. זה לסדר את הבית. זה לסדר, חבל שהיא לא יודעת את זה. לא,
אבל זה ככה. אני רק אוהבת לעשות את זה. היא אמטורית. אמטורית. היא אוהבת לעשות את זה, אבל היא לא ממש מצליחה. לא, היא אוהבת, אבל היא לא יודעת, בגלל זה זה נראה כמו שזה נראה. נורא פשוט. איני, ככה זה אצל חובבנים. כן, חובבניות. חובבניות. יש לומר. נהרס לי קצת הכל היום, אתם שומעים? יש לי קול צרוד, אני חושבת, בגלל שהיום במשך שעה הקראתי לו על החיים של נירון. נירו? אתה יודע מי זה? כן. הוא ששרף את רומא. שטוענים שהוא שרף, היום ההיסטוריונים אומרים שזה אולי לא נכון. לא משנה, העיקר מה שאנחנו למדנו. בקיצור, אז שעה הקראתי לו מהספר היסטוריה, כי לא היה לו סבלנות לקרוא. אז הלך לי הכל. אז עכשיו אני יכולה לשיר, אם אתם רוצים. השירים, שירי נירו. נורא צרודה. נורא צרודה, בגלל שהיום דיברתי יותר מדי. קחי. סיימתי. שולי. מה? ואני, אתה לא עשית את העבודה שלך. ילדים זה אושם? ילדים זה שמחה. אז תחייכי. תגידי עכשיו, ילדים זה אושם. ילדים זה שמחה. ילדים זה אושם. אני יכולה שצריך לחייך? לא, אני רוצה שזה יצא פעם אחת מהלב. נו, זה היה מהפה. עוד פעם. מהלב זה קצת קשה. אני רוצה שתסדרי את החדר, ותוך כדי זה תגידי, ילדים זה אושר. טוב, אני רוצה להראות לך את היצירה של רוני. כן. אתה רואה שהיא תלתה את כל הבובות? אבל זה לא כולם. מה היא עשתה שם, ספרים? רוני, תסבירי מה עשית. אני לא תליתי את כולם, אבל זאת רק ההתחלה. זאת רק ההתחלה? ולמה את עולה אותם? בשביל שאני לא אאבד אותם. רעיון טוב. רוני מולי, אבל אחר כך אין לי אימא איפה לתלות כביסה. נכון? מצחיק, כך מדויק. אלכסן, תגידי את זה עוד פעם. לא. בבקשה, תגידי עוד פעם. תצלם את אנה בן בשמן. אני כבר צילמתי אותה. נזכנו להם, תשפוחה. משנת ככה, ראית כמו ג'יסוס? ראית? כן. כמו חנוכיה אנחנו קוראים לזה.